לא אומרים כשמאחרים לפגישה? בדיוק מה שאמרו לי כרגע. אני כבר הגעתי לחניון, השעה כרגע 8:11, כשהפגישה שלי מתחילה ב-8:30, והפגישה שלי, כשהתקשרתי להגיד להם באיזה בית קפה נשב, אמרו לי, יש מלא פקקים, אנחנו בפקקים, אנחנו לא נגיע גם ב-8:30. מה אתם עונים על כזה דבר שמשדר חוסר מקצועיות? מה, לא נולדתם באותה מדינה? אתם לא יודעים שיש פקקים? עדיף לא להגיד, עדיף להגיד אנחנו מתעכבים, אבל לתת תירוצים כמו, אנחנו בפקקים, כאילו פעם ראשונה שאתה יוצא מהבית בשעה 8, איך זה מוציא אותך? אז מסוג הדברים שלא אומרים, זה אנחנו בפקקים, אבל יותר חשוב מזה, תעשו לי טובה, תגיעו בזמן לפגישות, זה לא מקצועי לאחר. שיהיה יום טוב, ביי ביי.